כיצד ייתכן שכישוף יכול להשפיע על היאור? הוא לא יודע להגן על עצמו מפני כישופים? חום השמש הגובר הבאיש את היאור יותר ויותר. רבבות תולעים התחילו לצוף על פני הנהר, כיסו את פניו, תרמו ליאור מנה נוספת של בואש. ריח הסרחון נדף לנו רחוק והצחין את הסביבה עד שעלה ריח, ריח, ריח נבלה. זה הזכיר למצרים את רשעותם הרבה ששעבדו את היהודים בדייג מפרך, בזריקת רשתות ענק ועלת מחמורות כבדות עמוסות דגים. בעוד המצרים מתענגים על צלי של דג משובח בטרי, השליחו ליהודים הרעבים מספר דגיגי רקק מאוסים שהבאישו במחסני הספינה.